בוקר טוב למי שבבית, למי שבאוטו ולמי שבדרך לים. הדיווחים מהשטח מסמנים שלמרות האיום האיראני, מחירי הקוטג', הלב עדיין דופק. אנחנו עדיין בחיים. אז שיהיה לכם בוקר טוב. בנקודה שבה הכל מתחיל, תגיד לי, האם ליבך בוכה מאושר או כאב? האם אתה זוכר רגעים אינטימיים בהם אתה פותח את הלב? בנקודה שבה הכל ממשיך יש קושי, תמיד האמנתי שבאמת יהיה רק טוב, ולפעמים כשהופיע רגע אושר ניסיתי רק לשמור שלא ייעלם בסוף. עומדים על שביל חיים, חוזרים הביתה, שנינו נעים בין אהבה לבין בריחה. בנסיעות הארוכות הייתי שר לה, האם על מה שבאמת קרה לך? עומדים על שביל חיים בתוך החושך, שים לב הטוב מגיע בדממה דקה, שהרחוב מתחיל להתעורר בבוקר, הרעש הגדול מכסה את השתיקה. בנקודה שבה הזמן עוצר לרגע, האם פגשת לפעמים את הבדידות? הייתי נעמד לא פעם ומחכה לה, מת להרגיש אצלה האיש הכי אהוב. עומדים על שביל חיים, חוזרים הביתה, שנינו נעים בין אהבה לבין בריחה. בנסיעות הארוכות הייתי שר לה, האם על מה שבאמת קרה לך? עומדים על שביל חיים בתוך החושך, שים לב הטוב מגיע בדממה דקה, כשהרחוב מתחיל להתעורר בבוקר, הרעש הגדול מכסה את השתיקה. בנקודה שבה הכל מתחיל בלי רשע, האם אפשר לחיות בתוך בועה? תקשיב לרוח וללב, יש צל חומק שם, להתראות באיזו הופעה.